אז מה איתך, ארבינגה? מה איתך, קונשטטר? משעמם. אז אולי נשחק פוקר? לא, לא, לא פוקר. אני אגיד לך, ארבינגה, אני שונא משחקי כלבים. אתה מסתבך ומסתבך במשחקי כלבים עד שבסוף זורקים אותך לכלבים. אני מדבר על קלפים, אני מדבר על פוקר יהודי. מה זה פוקר יהודי? פוקר יהודי משחקים בלי קלפים, במוח צלול בלבד, כיאה לעם הספר. תראה, אתה חושב על מספר, אני חושב על מספר, וזה שחשב על המספר היותר גדול, זוכה בקופה. זה נשמע פשוט מאוד. לבריטאי, למעשה יש כאן מקום להרבה מאוד וריאציות. איך זה נראה לך? אפשר לעשות ניסיון קטן. אני רק חשבתי שאולי נשים משהו בקופה, שיהיה עניין. חצי שקל. אני דווקא חשבתי על שקל. תגיד, ארבינקה, זה לא לך, לא נראה לך אידיוטי שאנחנו קופצים כל הזמן על הכיסאות? בוא נעמוד. מה עושים עכשיו? איזה שאלה, מחפשים מספר. יש, אפשר להתחיל? כן. 18. איי, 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 איי. יש לי רק 17. אתה חשבת שאני אגיד 15 מקסימום 16, אבל לא תיארת לעצמך שאני אפגיז אותך עם פגז כמו 18. לא פיללתי שיהיה לי עסק עם יריב נוקשה שכזה. לא חלמת שאני אסגל לעצמי את רוח היהדות, את רוח הפוקר במהירות שכזו, אה? נעשה עוד משחק. למה לא, למה לא? כמה שאתה רוצה, ארמיגה, ובכסף כפול, 2 שקלים. בבקשה, בבקשה. אני צריך לקחת אוויר. זה מרתון הדבר הזה. אני כתבתי לשני סך. אני יודע, שמתי לב. רק עכשיו זה בא לי. אז רגע אחד, איפה היינו? איפה היינו? 2 שקלים, כן, בבקשה. אז אני יכול להתחיל? בבקשה. 35. 43. ארבינקה, אז למה לא אמרת 43 גם במשחק הקודם? איזה שאלה, כי חשבתי רק על 17. זה כל היפה בפוקר, שאתה אף פעם לא יודע כיצד ייפול דבר. אבל אם זה מעצבן אותך, אולי כדאי שנפסיק בעוד מועד. לא, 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 לא מעצבן אותי, בוא נעשה עוד משחק. כרצונך, 5 שקלים. שיהיה, אבל עכשיו אתה תתחיל. מה זה משנה? אני לא מבין. אם זה לא משנה, תתחיל אתה. בבקשה, 1,000. ארבינקה, אני שכחתי את המספר שלי. שקרן. חזור על דבריך. שקרן. תגיד את זה עוד פעם. שקרן. נעשה עוד משחק. בבקשה, 10 שקלים. שיהיה. תתחיל אתה. בבקשה, 1,655. 2,000. אז קונטרה. מה קונטרה? איזה קונטרה? מי דיבר על קונטרה? מה זה קונטרה? תגיד קונטרה. קונשטטר, קודם כל, אף פעם אל תתרגז בפוקר. הרי כולם יודעים שקונטרה פירושה כפול. כלומר, אחרי קונטרה, עכשיו המספר שלי פי 2. אז יכולת להגיד קונטרה גם במשחקים הקודמים. שכחתי, אני רק בשר ודם. הלו זה כל היפה בפוקר, שאף פעם אתה לא יודע מתי... 20 שקל. אל תאיים. ועכשיו אני אתחיל. אתה הורג אותי, קונשטטר, מה זה משנה? בסדר, אני אתחיל. בבקשה. 3,000. 4,000. אז קונטרה. רקונטרה. מה רקונטרה? איזה רקונטרה? מה זה קונטרה? קודם כל, מה אתה קונטרה? איך אתה אומר רקונטרה? מה? קונשטטר, קונשטטר. אתה רוצה להגיד לי שלא ידעת שרקונטרה פירושה פי 3? מה איתך באמת? למה אתה בוכה? אני לא בוכה, אני לא בוכה. אבל אם זה ככה, הרי יכולתי להגיד גם רקונטרה במשחק הקודם. נכון, אני באמת התפלאתי שאתה לא אמרת. רקונטרה זה חזק מאוד, אבל אם זה מעצבן אותך... לא, לא, לא מעצבן אותי, נעשה עוד משחק. בבקשה. עכשיו. כן. עכשיו. כן. רקונטרה, רקונטרה, קונטרה. תתחיל אתה. בבקשה. 4. מה? 4, למה? בסדר, אז המספר שלי 1.5 מיליארד. שפגאט. מה זה שפגאט? מה זה שפגאט? אני לא בלט איזה שפגאט. לא שפגאט, פגאט. בסדר, תגיד מה זה פגאט למען השם. הרי כולם יודעים שהמכריז ראשון על פגאט זוכה בקופה בלי שים לב ליחס המספרים. אז למה לא אומרים כל הזמן פגאט? אתה צודק, באמת למה לא? פגאט זה חזק מאוד. משחק אחרון. בבקשה. 200 שקל בקופה. בסדר, מי מתחיל? אתה! בבקשה,
מיליון וחצי. 2 מיליון. אז קונטרה. רקונטרה. בגד. בן גוריון. קשה מאוד לעשות את זה לבד. אבל אם זה היה יוצא מן הכלל היה. נכון.